שלום לכולם, אני יובל אלבשן, ואנחנו היום נדבר על אחד מספרי הילדים הכי נמכרים, ואולי האהוב מכולם, דירה להזכיר, שכתבה עליה גולדברג. היא כתבה אותו בשנת 48', אבל הוא יצא עוד פעם בשנת 59', סביב אירועי ואדי סאליב, למעשה המרד המרוקני הראשון. שקורה על רקע תחושת הדיכוי והעוני וכל מה שקורה אה, במדינה בשנים האלה כלפי המרוקאים. וחשוב ללאה גולדברג בשלב הזה להוציא ספר שזועק את זעקתם של השחורים אל מול הלבנים. אבל הסיפור של דירה להזכיר הוא סיפור הרבה יותר גדול מאשר רק סיפור של שחורים נגד לבנים. למעשה, לאה גולדברג בספר הזה מייצרת לנו חברה נשית רדיקלית, הפוכה כמעט. למה שיש. למה שקרה באותה תקופה שהיא כותבת, שזה אומר שנות ה-40 ושנות ה-50. ואנחנו בהרצאונת הקצרה היום ננסה ללמוד את זה. ולמה זה חשוב ללמוד? זה חשוב ללמוד כי ספרי ילדים, חברים, יש להם את הכוח שאין לשום דבר אחר לגרום לילדים להאמין בדברים. ספר, בניגוד לכל המדיות, גם זו שמצלמת אותנו עכשיו, וגם זו שאנחנו רואים באייפדים ובכל הטכנולוגיות המודרניות, לספר יש משהו שאין לאף גורם אחר. ספר... עוטף אותנו, אם אנחנו מצליחים להתעטף בעלילה שלו, הוא עוטף אותנו ב-360 מעלות, ומצליח לא פעם למשוך אותנו מהבוץ של חיינו אל מקומות אחרים לגמרי. לא נמצא שום מדיה אחרת שמצליחה באמת ובתמים לקחת בן אדם מתוך חייו ולהעביר אותו למקום אחר. ומכאן הגדולה של הספרים, מכאן החשיבות של ספרי ילדים, ומכאן גם החשיבות העצומה של היצירה הזאת. שבאמת היא מדהימה, של לאה גולדברג. אבל אני בהרצאה הקצרה הזאת מבקש דווקא לא לדבר על מצלול הדברים, ולא לדבר על הפתגמים ועל המכתמים שיש שם, אלא לדבר על מה שיש מעבר, על החברה שמנסה, לאה גולדברג, אולי אחת הפמיניסטיות הכי מרשימות שקמו לנו פה בעברית, לבנות בתוך חברה ישראלית, שבשנים האלה הייתה חברה מאוד שוביניסטית, מאוד מיליטנטית, ואת זה... להכניס לאט לאט בטפטופים של חרוזים יפים לתוך ראשיהם של פרחי הקריאה שהם הדור הבא. אז בואו נתחיל, יש לנו פה סיפור. יש לנו פה סיפור של בניין שנמצא סתם בעמק בין כרמים, ובבניין הזה יש חמישה דיירים, ליתר דיוק יש ארבע דיירות וגבר אחד, גבר. שהוא מר עכבר, שיום אחד קם ונעלם, שזה דרכם של גברים, כמו שאתם יודעים, ומי שמתעסק כמוני גם קצת בדיני אישות, יודע שזה קורה הרבה. העכבר נעלם, איש לא יודע למה וכמה ולאיפה הוא הולך, ועכשיו מתחילים להגיע מועמדים לדירות, ואנחנו מתחילים לפגוש אותם. אבל בואו קודם כל נסתכל מי נשאר לנו בדירה וכמה זה יפה. בקומה הראשונה, חברים, גרה תרנגולת שמנה. כל היום היא על משכבה ככה מתנהלת. היא מהסוג שלי, היא אוהבת לאכול, היא אוהבת את החיים הטובים, היא נגד דיאטות, היא נגד דיאטות גרעינים. תנו לה רק ככה לעשות מה שבא לה. תחשבו כמה זה כבר רדיקלי. כי בתקופה הזאת המודל הנשי היה מודל רזה. נשים היו אמורות לשמור על עצמן, לטפח את גופן במידה, לא להביס אוכל. בניגוד לגברים, אגב, שכמובן הם, היה מותר להם לאכול, ובתקופה הזאת אני הייתי נחשב אפילו רזה, כי גברים היו אמורים להיות, ככל שאתה שמן יותר, אתה עשיר יותר ובריא יותר. נשים היה אסור להם. אז הנה, בקומה הראשונה יש לנו אישה שמרשה לעצמה לאכול כמו גבר, כי זה מה שבא לה. בקומה מעל יש לנו קוקייה, שהיא אומנם אימא, והיא, אה, יש לה הרבה ילדים, אבל היא לא הופכת את האימהות לכרטיס ביקור היחידי שלה. שוב, בעידן שבו האימהות והוולדנות בכלל היה שיא סי השיאים, והדרישה מהאם היהודיה הייתה, הדרישה הייתה להביא כמה שיותר ילדים ולהשקיע בחינוכם, והאם העברייה, המטרה שלה הייתה לגדל את הדור הבא, יש לנו פתאום אישה, שעם כל זה שהיא אימא, היא לא רואה באימהות שלה את חזות הכול. כן, הילדים שלו הולכים לכנים אחרים, היא בעצמה הולכת לכנים אחרים, היא אימה, אבל בערבון מוגבל. אחריה יש לנו חתולה כושית, שזה כמובן חתולה שחורה. תכף נדבר על הצבע, שזה לכאורה העיקר, למרות שאצל לאה גולדברג זה לא העיקר, אבל החתולה הזאת אוהבת להתגנדר. ושוב, אנחנו בעידן קצת פוריטני, בעידן שאסור להגזים, והנה יש לנו פה דיירת שהיא אוהבת להתאפר ולהתגנדר. ולמעלה יש לנו את הסנאית, והסנאית, אני רואה כבר לפי הפרצופים שאתם מזהים, הסנאית היא לא עדינה, והיא לא שברירית כמו שאישה אמורה להיות, והיא לא מצייצת את בית ביתובן, אלא היא מה? לוקחת אגוזים, מפצחת אותם, יורקת, ועושה הרבה רעש, רעשנית. אז הנה קיבלנו חברה רדיקלית של נשים, ששמות פס על כל המוסכמות כמעט שהיו באותה תקופה, והן חיות כמו שהן רוצות לחיות, ולחברה הזאת בעצם, או את החברה הזאת, מציגה לנו לאה גולדברג בתור חברת מודל לנשים ולאנשים בכלל. הנה, אתם צריכים לחיות כמו שאתם רוצים, ולא לפי הנורמות הקולקטיביות באותה תקופה. ולחברה הזאת מגיעים כל פעם דיירים חדשים, ואנחנו לא נעבור עליהם עכשיו בהרצאה הקצרה הזאת, אבל תחשבו, מגיעה נמלה. הנמלה הייתה הסמל הציוני של אולי החיה הכי נערצת. לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם, ותראו את הזה, ואנחנו היינו אומרים בצחוק, ראה דרכיה ושב בצל. והנמלה הזאת, היא, היא באה, ומה הנמלה? היא אוכלת, היא בדיאטת גרעינים כל הזמן, היא עמלה כל הזמן. וכשהיא רואה את אותה תרנגולת שמנה ועצלנית, אז היא בזה לה והיא אומרת, אני לא מוכנה לגור איתך. ואז... אומרת התרנגולות, לך לא נאה, גם לנו לא נאה, ואותה נמלה שמייצגת את השיטה, הולכת. אחר כך מגיעה הארנבת, שגם היא, הארנבת היא סמל, היא מביאה הרבה ילדים כמו שצו השעה, היא דואגת לילדים שלה, היא האימא האולטימטיבית, זאת שמביאה הרבה ילדים ודואגת להם, והנה, היא גם לא, לא נעים לה להיות עם קוקייה שהולכת לקינים אחרים, לא נאה לך? אז תלכי מפה. ואז מגיעים שני גברים. עכשיו, שני הגברים פה מייצגים את השוביניזם ואת הגזענות, להבדיל מאותן נשים, נמלה וארנבת, שהן מייצגות את הנשים שנכנעות לשיטה, הגברים פה מייצגים את מה שרע בשיטה. וקודם כל מגיע לנו באמת אותו חזיר לבן. חזיר לבן, שכמובן המילה חזיר, בקונטקסט היהודי, היא כבר בעייתית, אבל החזיר הזה לא נעים לו לשבת עם חתולה שחורה. אגב, אחת התהיות על הספר הזה, זה למה המאייר, שמואל כץ, מאייר את הכריכה עם חתולה לבנה ולא חתולה שחורה. זה דבר שאנחנו לא יודעים עד היום. אחת התפיסות אומרת שאנשים לא אוהבים לקנות ספרים שיש עליהם חיות שחורות. ואולי גם עוד דבר להגיד בהקשר הזה, כי יש אפליה כלפי חיות שחורות עד היום. יום מותה, יום פטירתה של לאה גולדברג, 15 לינואר 1970, הוא עד היום, בגלל דירה להשכיר, יום האימוץ של חתולים וכלבים שחורים. שיש להם פחות מבקשי אימוץ מאשר כלבים אחרים או חתולים אחרים, במיוחד חתולים שחורים. אני חוזר אז, מגיע החזיר הלבן, ופה תשימו לב מה קורה. הוא פה בעצם מתייחס בזלזול לחתולה רק בגלל הצבע העור שלה. פה אין לו בעיה לא עם האופי ולא עם הגנדרנות ולא עם הזה, הרי החזיר בעצמו הוא חיה קצת ככה מטופחת. יש לו בעיה רק עם הצבע העור, ולכן התגובה שלאה גוטברג שמה בפי הדיירות, זו תגובה, לא, הפעם לא רק דייר אחד אומר לו, לך לא נאה, אז לנו לא נאה, אלא פה כולם חוברים יחד ואומרים בבת אחת, לך לא נאה, לכולנו לא נאה, ומגרשים אותו. שזה דבר שצריכים לטפטף בראשים של הילדים, שגזענות ושנאת האחר, זאת לא בעיה רק של המופלה ושל המדוכא ושל האחר, זאת בעיה של החברה כולה. ולכן פה החברה... כולה בעצם מתקבצת. ואותו דבר גם קורה עם הדיירת הרביעית, ואני, כבר נגמר לנו קצת הזמן, אז אני עובר הלאה, ובסוף מגיעה יונה, שיונה היא בסוף... האישה האולטימטיבית, אשת שלום, אחת שראתה את החיים, מבינה חמלה, עושה כל מיני דברים כאלה, וכשהיא, היא רואה את כל הדברים. היא רואה את הגנדרנות, והיא רואה את ההיעדר אימהות, והיא רואה את השמנמנות, והיא רואה את הרעש שהסנאית עושה, שמפצחת ככה כל הזמן אגוזים, ולמרות זאת, היא בוחרת לחיות שם. כי היא מייצגת לא רק את השלום, ולא סתם לא היה גולדברג בוחרת פה את היונה, אלא היא מייצגת בעצם את השאיפה הנשית. וכך למעשה, לאה גולדברג, באותו ספר נפלא, שעד היום אני, זה אולי אחד הספרים שאני הכי אוהב, מצליחה לייצר חברה נשית רדיקלית של נשים בלבד, של נשים בלבד, שהן עושות מה שבא להן, לא סופרות אף אחד ואף אחת, ואז מגיעות לעמק באמת של, שווי, של שוויון, של שלום ושל אחווה. ויש רק תהייה אחת שעד היום, ואם מישהו מהצופים פה ומישהו שנמצא איתנו כאן באולם יוכל לעזור לי, אני לא מבין, זה למה לאה גולדברג שדייקה במילים יותר מכולנו, למה היא קוראת לזה כל הזמן שכנים ודיירים, למרות שהבניין בסוף הוא בניין של חמש דיירות, חמש נשים, שמלמדות את כולנו גם למה לא עושים גזענות וגם למה צריכים לחיות כמו שאנחנו רוצים, ולא כמו שמכתיבה לנו החברה. לאה גולדברג, דירה להזכיר, ספר ילדים לכאורה, אבל ספר לכולנו באמת. תודה רבה.